טוב, אז היום אני אראה לכם איך לפתור את עבודת כיתה שהייתה לכם, ואנחנו נתחיל עם תרגיל ראשון. עכשיו, אנחנו באים ל-OnShape כמו שאנחנו מכירים, ואנחנו לוחצים על ההיטל שבו אנחנו רוצים לסרטט. בואו נעשה by default front plane, נגיד לו מה אנחנו רוצים לעשות, שזה הסקץ', ונאשר את ההיטל. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על הסרטוט, אנחנו כהנדסאים, כמהנדסים אפילו, צריכים לעשות חלוקת עבודה. דבר ראשון, אני רואה שאני יכול לעשות צורה של L, לנפח אותה. אחרי זה, אני יכול לעשות את הרדיוס פה, לגזור, לעשות חריץ מלבני, לעשות through all, ולבסוף אני יכול לשים פה ריבוע, לנפח אותו כלפי מעלה, לתת לו רדיוס ולעשות את החור שקוטרו 20. אז בואו נתחיל עם צורה הכי קלה, שזה בעצם L. הנה, אני בא לפה, בא עם הליין, ומתחיל לעשות את הצורה לפי העין. הנה, אתם רואים לפי העין, ורק אחרי שעשיתי את הצורה וסגרתי אותה, הנה, אתם רואים, היא הפכה לאפור כזה, אז אני יכול לתת את המידות. עכשיו אני בא לפה, מתחיל עם המידות הכי גדולות, שזה בעצם 90. הנה, זו המידה, 90. ואני צריך את המידה הזאת. אין לי אותה על התל, אני מסתכל בהיטל על, הנה, 120. אז הנה, 120. פה, 35. ופה, אני לא זוכר, בואו נראה, הנה אני צריך את זה. נסתכל בהיטל על, הנה, 35 גם. הנה, אז 35. יפה. כל הקווים בצבע שחור, זה אומר שאני יכול להתקדם לשלב הבא, שזה בעצם ניפוח. אני בא לאקסטרוד ומנפח. כמה אני צריך לנפח? בואו נראה בסרטוט. הנה. בהיטל על ניתן לראות שאפשר לנפח את זה ב-80. הנה. אני בא לפה, 80. עכשיו, ממליץ לעשות ניפוח ראשון בסימטריק, כדי שהנקודת מרכז תהיה תמיד באמצע, ומאשר. עכשיו אני יכול לעשות פה את הרדיוס ולעשות לו אקסטרוד קאט. איפה אני רוצה לסרטט אותו? הנה, פה. בוחר את המשטח, בוחר מה אני רוצה לעשות, שזה סקץ', ואני עושה פה עיגול. כמובן אפשר לעשות פה קשת, אבל המטרה שלנו זה בעצם לעשות סרטוט בצורה הכי קלה והכי מהירה והכי נוחה. אז הנה אני יכול לעשות עיגול, באמת לא אכפת לי שזה יחתוך את האוויר. אם זה היה חותך חלק עצמו, כן, היינו נכנסים לבעיה והיינו צריכים לעשות קשת. אבל פה, הנה אתם רואים, הוא חותך האוויר ואין לי בעיה עם זה. אז אם רדיוס 16, וכמו שאמרנו רדיוס זה רק חצי מהקוטר, אז אני צריך לעשות 16 כפול 2, 32. הנה אני בא לפה, 32. עכשיו, אם זה מספרים לא שלמים או מספרים גדולים, ב-OnShape יש אפשרות לעשות פעולות חשבון. אז אני יכול לעשות 16 ולרשום פה כפול 2, והוא יחשב לי לבד. ופה אתם תראו למעלה, בסוגריים, הוא ירשום לכם את הפעולה ששמתם לו. הנה 32, אני בא לאקסטרוד, remove, ופה אני בוחר איך אני רוצה לעשות את הרימוב. האם אני רוצה לעומק מסוים, או למשל לאורך הכל. אצלנו, כמו שאנחנו רואים בסרטוט, זה לאורך הכל. אז במקום blind, אנחנו נגיד לו through all, לאורך הכל. נאשר. עכשיו, אנחנו צריכים לעשות פה חריץ מלבני. הנה. אז אנחנו בוחרים איפה אנחנו רוצים לעשות אותו, שזה פה. הנה הוא נהיה כתום כזה. זאת אומרת שבחרנו אותו, אנחנו לוחצים על הסקץ' ולוחצים על ה-N. דרך אגב, סורי שאני ככה מדבר בשקט, יש פה מאחוריי בגרות, אז בגלל זה. יפה, אני בא לפה. פה אפשר לעשות בכמה שיטות, אפשר לעשות בקורנר רקטנגל או בסנטר פוינט רקטנגל. אני אראה גם וגם. בסנטר פוינט זה הכי קל, אנחנו רואים את המרכז, עושים ריבוע, ומה שנשאר לנו זה בעצם לתת מידות. מה המידות?
מפה עד לפה זה 50, אז הנה אנחנו באים ואומרים שזה 50. וחסר לנו גובה. כמו שאתם רואים, גם הריבוע הזה יוצא החוצה, ואין לי בעיה כי זה חותך אוויר, אבל יש פה קאץ'. אם אני אתן מידה של הצלע הזאת, זה לא יהיה מדויק, כן? אני צריך לתת את המידה כמו שהיא בסרטוט. מפה עד לפה. הנה, תראו. סליחה. הנה, מפה עד לפה. אתם רואים? יפה. וכמה היא? 15. אז הנה, אני בא לפה. אני בא לפה. הנה, אני בא לפה. ו-15. עכשיו אני יכול לעשות remove through all, וזהו. אתם רואים? וזה עשה לי פה את החריץ הזה. עכשיו יש עוד דרך לעשות. בסדר, יש עוד דרך לעשות את הדבר הזה. בואו נעשה. סורי, בטעות לחצתי. נמחוק בכלל את הסקייץ' הזה. אני יכול לעשות ככה, corner rectangle, לעשות ככה, לתת לו את המידות שרשומות לי, 50 על 15, אבל כמו שאתם רואים, הוא לא באמצע. או שאני צריך לחשב כמה זה מפה עד לפה, כן? אז איך אני אעשה את זה? אני אקח פשוט את ה-80 פחות 50, ולחלק ל-2. אז הנה, אני עושה פעולות חשבון. 80 פחות 50, וכל זה לחלק ל-2, ואז הוא ממקם אותו באמצע. זאת דרך מספר 1, ואז כרגיל אנחנו עושים remove through all. כן, אתם רואים? או שדרך נוספת. בואו נראה. נניח, אני מוחק. כן. אני מוחק, הנה. אני בא לריבוע הזה, עושה לו ככה, נותן את כל המידות. 50, 15, הוא לא באמצע, אז אנחנו נשתמש בקו עזר. כמו שאמרתי לכם, לפעמים קו עזר זה החבר הכי טוב שלנו. אז אני בא לקו, line, בחרנו אותו, אבל עכשיו הוא קו רגיל. אני רוצה שהוא יעזור לי, שיהיה קו עזר. אז פה אנחנו בוחרים construction. הנה, בחרתי construction. אני מוצא את המרכז של הריבוע ומרכז של החלק. הנה, ככה. בום. אתם רואים? וזה עקום. עכשיו, בין כל הקווים יש יחסים. אם זה ניצבות, 90 מעלות, אם זה מקביליות וכו'. עכשיו, אני רוצה שבין הקו הזה, שסרטטנו קו עזר, לבין הקו של הריבוע, יהיה 90 מעלות. אז מה אני צריך לעשות? אני בוחר את הקו עזר, אני בוחר את הקו של הריבוע, ופה יש לי יחסים. זה נקרא באנגלית relation, ואני בוחר 90 מעלות. איך אפשר לזהות שזה 90 מעלות? אפילו יש פה איור קטנצ'יק כזה שמראה שיש פה 90 מעלות. ותראו, בום. הוא ממקם אותו בדיוק באמצע, הסרטוט הופך לצבע שחור, וזה אומר שאני יכול להתקדם ולעשות remove. יפה. עשינו הכל חוץ קיר. עכשיו איך אנחנו יכולים לעשות קיר? כמובן שגם פה יש מיליון דרכים איך לעשות את זה. אני אראה לכם את הדרך הכי קצרה והכי נוחה. אנחנו באים להיטל על, מסרטטים את הריבוע, מנפחים אותו, נותנים לו רדיוס. אז בואו נעשה את זה. איפה אני רוצה לעבוד פה להיטל על? אומר לנו שאני רוצה לסרטט, מאשר את הסרטוט. דרך אגב, שמתי הרבה פעמים לב שאתם מסרטטים ככה. טעות. אתם צריכים לסרטט כאשר ההיטל נמצא מולכם. אז כל פעם פשוט תלחיצו על המקלדת על האות N, ככה. אז הנה, אני מסרטט פה ריבוע, נותן לו מידות, 25. פה מן הסתם אפשר לעשות עם קו עזר, אבל בואו נעשה
בשביל לגוון חישוב, אז אני בא לפה, אני אומר שאני רוצה לעשות 80 פחות 25, וחלקי 2. בום. הוא שם לי אותו באמצע, אני בא לפה, אומר שאני רוצה לנפח אותו, מסתכל בסרטוט כמה אני צריך לנפח אותו, הנה 55, אני בא ומנפח אותו 55, ו-V. יפה, ניפחתי אותו ב-55, עכשיו אתם רואים שיש לי פה פינה, אני רוצה לעגל אותה. אז אני בא לפה, אני לא נכנס לסקץ', ככה כמו שזה, יש לי פה למעלה בארגז כלים, פילט. פילט זה בעצם לעגל את הפינות. הנה אני בא לפה, לוחץ, עכשיו הוא בצבע אדום, הוא אומר לא בחרת שום דבר שאתה רוצה לעגל. אז הנה אני בא לפה, בוחר את הקו הזה, בום, מעגל, ומסתכל כמה הרדיוס. אני רואה שהרדיוס הוא 30 מילימטר, אז הנה אני עושה רדיוס 30, כן, ומאשר. ודבר האחרון שנשאר לי זה בעצם לעשות את החור. איפה אני רוצה לעשות אותו? הנה, פה, בוחר סקץ' ועיגול. עכשיו אני רוצה לעשות אותו באמצע. עכשיו, כמו שאתם יכולים לראות, האמצע של העיגול, של הקוטר ושל הרדיוס הוא אותו דבר. אז אני לא צריך לתת מידות. אני פשוט צריך למצוא את האמצע, בסדר? אז הנה אני בא לפה, יורד, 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 עד שהוא לא מראה לי איפה האמצע. הנה, אתם רואים? הוא מראה לי איפה האמצע. אני מסרטט את העיגול ונותן לו את המידה. המידה היא 20. ומה שנשאר לי זה רק לגזור אותה. הנה. through all. וזהו. ככה זה נראה. חלק יפהפה. נחכה לתרגיל הבא.